עכשיו תספר מה זה פה. זה עושים גלגלים פה, נפתח, נעשה גלגלים. לא, רק תספר מה זה. זה מכונה שפותחת גלגלים של כל סוג המכונות. לא מסעיות, טנדר, פרייבטים. כמה זמן יש לך את הפנצ'ריה הזאת? יש לי הפנצ'ריה הזאת משנת, נראה לי, 67, 68 בערך כזה. עד מ-70. 67 היה לי מכונות, כי לא הייתה עבודה בהרבה, אז התחלתי לעבוד בזה. וזה פרנסה טובה? זה למדתי בחוץ לארץ, כל העבודות האלה. אני למדתי אצל אחד ארמני. למדתי מכונאות, למדתי פחחות, למדתי את הכל. זה שם בחוץ לארץ, לא לומדים דבר אחד. אין לך עבודה בזה, תעבוד בזה. אין לך עבודה בזה, תעבוד בזה. לא רק בעבודה אחת. עושים עבודה אחת ויושבים, יש עבודה אחרת, עובדים. עושים ארגזים, מלחימים, עושים כפיסים למכונות, כל דבר עושים שם. שם אין דבר כזה לעשות עבודה אחת ולשבת. כל העבודות. איך אתה עובד היום? כמה אתה עובד? זה מכונת איזון אלקטרוני. פותחים, עושים איזון לגלגלים, אם יש רעידות בהגה, אם יש... לפעמים, לא רק רעידות, גם בודקת את הג'אנט, אם הג'אנט עקום, כבר לא טוב. אני מאזן אותו רק, אתם רואים בכביש, הג'אנט הולך עקום. זה לא כל כך טוב. גם הורס את הלאגרים, ג'אנט עקום הורס את הלאגר של המסך, של האוטו. לא טוב. גם מקלקל, גם את התפוחים, מקלקל, רועד את כל האוטו. כמה יוצא רגע כל יום? קודם עבדתי כל היום, ואפילו לפעמים היו באים בלילה אני עובד. כשאנשים נתקעים, לא היה פנצ'ר מאחר בקריית אתא רק אני. הייתי עובד בלילה גם כן, אם בא משל בן אדם שתקוע בלילה ונחוש. מה, מעירים אותך מהבית וזה? כן, היו קוראים לי, הייתי עוזר לאנשים, לא בעניין בגלל כסף. בן אדם שתקוע עם משפחה, עם ילדים בכביש, מה נשאיר אותו? אני עוזר לו, לא מתקן לו וילך. יש לו כסף משלם, אין לו כסף לא משלם, הוא שולח לי. אין אחד שלא שלם. איך היום? היום גם אותו דבר, אני עובד עד 12. באחד אני נח, הולך לפעמים עובד בבית חולים בקריית בנימין, עוזר לאנשים. וחוזר בשבוע פעם או פעמיים לשם. איך שיהיה, וזהו. גומרים את העבודה, הולכים ברגל קצת, באים לבית הכנסת. כולם משלמים כסף או שהם מלפונים גם? יש הרבה משלמים, יש אין לו ויש אחר כך משלם. זה עבודה צריך ללכת עם כל בן אדם לפי מה שהוא יכול. אין, היום לאנשים אין להם כסף. אין להם, עבודה אין להם, חיים על בטוח לאומי, ויש להם ילדים, ויש לו אוטו. לפעמים הוא לוקח מהלחם של הילדים שלו, קונה דלק ונוסע עם האוטו. שלא יראו אותו שכבר פשט רגל, מהבושה. אין, זה קשה, המצב קשה. קשה מאוד. אני רואה אנשים פה שבאים. אומר לי, אחרי שיגמור חלוץ אתה לוקח צ'ק, הוא יודע, כתוב שם, אני לא לוקח צ'קים, לא לוקח זה. הוא מה יעשה מהבושה שלו, אומר חלוץ אתה לוקח צ'קים, ואני אומר, פעם אחרת תשלם לי. אני יודע שאין לו. לא כל כך קשה. קודם עבדתי קשה, מסעיות, טרקטורים, הכל עבדתי בידיים, אז לא היה מכונה. זה עבודה ידיים, חוץ לארץ גם עבדתי בידיים. לא היה עבודה של מכונות ומכונות. פטיש של 5 קילו או 10 קילו, ודופקים על הגלגל, מרידים אותו, מתקנים ומחזירים, ומנפחים ביד. לא היה קומפרסורים. בחוץ לארץ היו מנפחים ביד, לא היה קומפרסורים. אחר כך התחילו לעבור קומפרסורים והלחמות. הנה עד עכשיו יש לי הלחמות של שנת 50.
בשנת 45 יש מלחמות שהיינו בדרך, שמים את המדבקה, מנקים, שמים את המדבקה, מדליקים עם כפרור. יש שם חומר, מדליקים עם כפרור, וזה נשרף, עושה שריפה, החומר נשרף, הוא מחמם, מדביק את המדבקה. זה המדבקות, עוד יש לי מזמן, לפני חודשיים במחסן, עשיתי קצת ניקיון, ראיתי את המדבקות האלה ואת הכלים תשמור אותם. לצבא איך? לצבא בחינם? לצבא בחינם? לצבא בחינם. אני רואה חייל, הוא ישלם מהכיס שלו, אני עוזר בחינם. זה לצבא או לחיילים? לחיילים. הוא בא עם אוטו פרטי גם? אוטו פרטי שלו אני עושה לו, אין לו כסף, אני לא נוסע. של הצבא אני לא לוקח כסף. אז קודם היה למגן דוד, גם לא לוקח כסף. לא לוקח כסף. אנשים כאלה אני לא לוקח כסף. זה עזרה לחייל. אני נותן לו קבלה אם יתנו לו כסף של 10 שקל היה, או 15 שקל, או 5 שקל, היה פנצ'ר בזול. אז חייל משלם מהכיס שלו, מה היה לו? היה לו כמה לוקח לחודש? הוא ישלם מהכיס שלו עד שיקבל שם, או ייסע מפה להרמה. עם סמיק אחד, אין לו פנצ'ר, יש לו פנצ'ר, הוא ייסע בלי סמיק, ספר, ייתקע בדרך. עוזרים לו. הוא היה הולך לקישון, שם יש מכונה, יש פנצ'ר מחר. לפעמים היו הולכים לשם, מתקנים שם. ואם הוא צריך להיות במחנה או לקח מישהו מפקד או חייל או משהו, חיילים בדרך שלו, הוא לא ילך לקישון עד שיתקנו לו וצריך פתק וצריך כרטיס. אז אני מתקן ואומר לו תיסע לשלום. מה יכול? כן, שיש לי את זה של העבודה. תסתכל פה. זה של העבודה. זה של משרד התחבורה. זה, תסתכל, כתוב, משרד התחבורה, מנהל העבודה. והנה, אני מיישר אותם. מחמם, מיישר ושם, היה לי מכונה קטנה שמה והייתי מיישר אותם. ומסדר את הג'אנטים. ג'אנט עקום, מקבל מכה במדרכה, לא כמו היום, יש ג'אנטים מלא. מקום עבודה, זה תעשייה. מיום שבניתי, עשיתי תעשייה בשביל שיהיה מקצוע שלי, שאני אעבוד. לא, לקחתי פה, לא היה בתים. לא היה בתים פה. רק אני שבניתי פה, אחר כך בנו פה, בנה פריד, בנה שאול עיני, רק אנחנו היינו. בכביש הזה לא עבר מכונה, עבר גמלים. שהיה אחד, היה לו גמל, לוקח זבל של כבשים, הוא מוכר בקריית חיים, בקריית, על גמל וחמור. אחד קוראים לו השארות משפרעם. וכל היום היה עובר 2 מכונות, 3 מכונות, מודל 42, מודל 35, מודל 50, לא היה כמעט פה מכונות חדשות. לפעמים היה 45, 48, לא היה מכונות. מי מתעסק עם הגינה פה? מי מתעסק בגינה? הגברת. הגברת. קודם שבאנו, גרנו, פה עשינו תנור, ואני עשיתי לה תנור, שהיינו עופים לחם בבית, כמו חוץ לארץ. פיתות וכל, עשינו פה. אחר כך התחילו אנשים עוברים מכאן, כל אחד שעובר רואה ריח של לחם, היו נכנסים. גברת חלוסי,
פיתה, לטעום את הפיתות. קודם היה משהו, אז היינו לוקחים קמח, חיטה, טוחנים אותה, בשפרעם הייתי טוחן, לוקח 50 קילו, 100 קילו, מנקים אותה, הולך טוחן שמה, ומערבבים, קונים קמח פה לבן ושל חיטה, ומערבבים, וכל יום חמישי היא עופה לחם לכל השבוע. ויש לנו פיתות ודקים עושה, לחם דק, שישאר עומד, וככה היינו חיים. בורגול היינו עושים, הכל כמו חוץ לארץ. שום דבר לא ישתנה לנו פה. לא היה למעלה. גרנו פה למטה, היה לי המקום העבודה פה, ופה היה לי 2 חדרים קטנים, ורק גרנו פה. יצאתי מהמעברה, לא נשארתי הרבה, קניתי אדמה ובניתי את הבית, ולא היה בעירייה, לא הייתה, היה מועצה. והיה אחד קוראים לו נוימן, היה עובד באלטה, היה מהנדס באלטה והיה אחראי על העירייה פה, העירייה. אני באתי עליו, אמרתי לו, אני רוצה לבוא, אומר, תבנה ואחר כך תביא לנו תוכנית. אז הלכתי לכהן, מהנדס כהן, זכרונו לברכה, נפטר, היה אדם טוב. עשה, מה אתה רוצה? אמרתי לו ככה. סרטטנו ובנינו. הלכתי, אביתי אחד משפרעם, כי אני מדבר ערבית, מכירים, התחלנו לדבר. אביתי אחד ובנינו בית. אני הייתי החומר על חשבוני, הייתי הולך אז לרחוב הנמל מלט, היינו מחכים בתור, לוקחים 10 שקים, 8 שקים, צבא, לא היה מלט, והיינו עובדים. היה אחד, קוראים לו קופר שמיד, היה עושה בלוקים, איפה עכשיו השטח של העירייה, שם היה עושה בלוקים. אז היינו לוקחים בלוקים ממנו, וזכרונו לברכה אחד רצף היה על יד במפרץ, פה בקריית אתא, רצף עד עכשיו ישנו. אז היה עושה בלטות, באמת עזר לי, נתן לי בלטות, שילמתי לו חצי כסף ואחר כך שילמתי את הכסף, קניתי מכונה והתחלתי לעבוד. סוס ו2 עזים לבנים. היו חלב בבית היה לנו, ושיח קטן היה שם, הגדלתי אותו. איזה שיח? ערבי אסלי, כל כך מבין. על הילדים נכנסים, משחקים איתו. בחוץ אף אחד לא יכול להשתלט עליו, עוזבים אותו, עושה סובבים, קראו לו שם חזליטו. פה במקום הזה הייתי גם מיישר ג'אמפים. לפעמים הייתי לוקח את הג'אמפים, היה לי בקבוקים של חמסן וסטילן, והייתי פה מיישר ג'אמפים, עצים של פפאיה. תכף נריד אחד פה, כבר ישנו. שאמא עושה אותם, פה עושה לנו מפה איזה 30 קילו. 30 קילו מזה? כן, לפעמים. 25. בואי רחל. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אני ורחל יצאנו הראשונים מעיראק. אני קודם, שהייתי בעיראק, הייתי במכונאי. אחר כך נהג, התחלתי נהגות. הערבים הגדולים, העשירים, לא מכניסים ערבי אצלהם, שהם אנשים הגדולים בממשלה, בצבא, במפקדים הגדולים. זה היה לפני שהכרת את רחל? לא, לפני שהכרתי את רחל הייתי מכונאי, ואחר כך נהייתי נהג אצל מישהו מהאלה הגדולים הערבים שהיה מתקנים את האוטו אצלו שלהם. אנחנו מתקנים, הארמני מתקן. הארמני מתקן אוטו, מתקן אותו אמיתי, לא מטייח.
והיו המכונות של קודם, היו שופרלט, היו אנטרנש, היו פורט 8 סילינדר V, היה מנוע V, והדיסטריבוטור היה מתחת הוונטילטור. אז הארמנים מומחים במקצוע ולא נותנים משל דבר לא טוב. מתקן אותו טוב, נותן את האוטו מוכן, אומר לו לוקח יומיים, לוקח שבוע, תקנים לו דבר אחד. היה כביס שבור, עושה לו את הכביס. היה לו כור, מחמם את העלים של הכביסים עם עלה גדול, חותך אותו ועושה אותו פלדה, אחר כך מחמם ועושה אותו פלדה. קודם כמה אורך צריך לעשות לאוטו, קודם היה אוטו עם כביסים, לא היה לו ספירלים. אחר כך יתחילו לבוא מכונות עם הספירלים, בשנת 45 או 50 התחילו לבוא אוטו עם ספירל. לקודם היה כביס, כולם היו מכביסים ובקקס ושאסי. היה מתקן את השאסי, עם שאסי עקום, קבל מכה, היה מתקן שאסי, היו מתקנים את הכביסים, היו מתקנים את המנועים, היו מתקנים את הבודי, הם מומחים. והמים היו עושים, היה להם מומחיות לעשות אוטובוס, היו קונים טנדר, מרידים לו את הארגז ועושים לו ארגז מעץ. במקום שייקח משל 8 אנשים, הוא לוקח 20. עכשיו תגיד לי, לפני שהכרת את זה, היית נהג, נכון? כן. לאן נסעת? נסעתי להרים, נסענו לקרקוק, ארביל, בגדד, כל המקומות נסענו. הייתי נוסע על משאית אז. נוסעים, לוקחים לראווה, היו עושים, שואבים מהאדמה מים, היה באר, היו עושים מאור דלו, והיה על חמור, מרדים את הדלו, החמור יורד מלמעלה, או היה ככה בעלייה, החמור עולה למעלה, הדלו יורד למטה, לוקח את מלא מים, הוא יורד החמור בירידה ושופך את המים מהדלו, היה לו זנב כזה קשור, רק שבזמן שהוא יהיה למטה הזנב יורד ושופך את המים בצד לתוך תעלה, הוא עובר המים למקומות לשתייה או לחמורים או לצאן או לגמלים, וככה היה בחוץ לארץ. והיה להם נעור, כמו שבמצרים היה להם שואפים מים באר ונעור כל הזריעות. המים מהנהר לא היו כמו פה, היה להם מכונות. כשבאו ארמנים לקחו בקקס של אוטו, סתמו צד אחד, צד השני עשו מקום ששואף מים. מבקקס של אוטו של מכונות שהיו בסבא הבריטי, חתכו את הבקקס צד אחד, סתם אותו ויתחיל לשאוף מים בזה. עשה אותו, הבקקס הזה עשה אותו משאבת מים. שם לו מים ממלא ושם את זה בתוך הבאר או בתוך הנהר ושואף מים. נותן מים לאן שאתה רוצה. היה לו מנוע של אוטו, סדר לו מקום הפרופלה, סדר לו חגורה על הבקקס ויתחיל לשאוף מים, מכל מקום מעביר את המים. היו שואבים מים הארמנים היו מומחים בכל דבר. מתי פעם ראשונה שמעת על ארץ ישראל בזה? אני שהייתי ילד בבית המדרש, מדברים על ארץ ישראל, על כל הדברים האלה, ואנחנו ילדים. איך הגיעו אליך, השב"כ, כזה? זה שאחר כך, אני מאמין, שהייתי נהג אצל הערבים, אז זה האיש הגדול לקח אותי אצלו בגלל שכל העשירים הערבים שהיו בעיר שלנו לא גרו על יד ערבים, גרו על יד יהודים. האלה יהודים אין להם
שלום. כן, ברוך השם. ברוך השם שושנה. כן, אמא ישנה במטבח. רחל? כן. תקחי את שושנה. הייתי נהג אצלו. היה איש סבא. היה מפקד, כמו פה רמטכ"ל, היה הוא. סבא במוסל. כל הסבא הייתה בידו. זה היו בית תוחלה. משפחה עשירה וחזקה. היה להם כפרים, היה להם אדמות. היו אנשים אוהבים יהודים. היו הולכים יהודים לרכוס בגדים בנהר. היה אימא שולחת את הבן שלה שלא יבוא אחד מהעירייה ויזרוק להם את הבגדים בנהר ויזרוק להם את הדברים ויגרש אותם. היה אומר לו, דיר באלק, פה אתה לא נוגע ביהודים. האלה תחת הבית שלנו, היו הם, הים עובר מעל ידם. אמר לו, אלה יהודים מחשובים שלנו, יענו אנשים שלנו, אתה לא נוגע פה. ומתי אני מכניס אותך למים עד שתמות. אז היו מפחדים מהם. הם היו חכומה, ממשלה שנייה היה. למה הם אהבו יהודים? ליהודים היו אנשים טובים, והם יודעים היהודים שהם אנשים טובים. היו באים לבית קפה של היהודים, משחק קלפים עם יהודים, משחק דומינו עם יהודים, משחק שש עם יהודי, רוצה לשתות ערק שותה עם יהודי. אפילו שופט היה מהם שופטים, ואוהבים לשבת עם יהודים. היה רוצה לאכול קבב, אוכל אצל יהודי. רוצה לחמם באים, היה בבית מרחץ בעיר אצלנו על יד היהודים, בית מרחץ של ערבים. היה באים האנשים שלהם, אל תכניסו אף ערבייה פה. אם באים יהודיות, אל תקחו מהם כסף. אנחנו, כי היא לוקחת את כל החמם על חשבונה. היא משלמת. רק החמם לא היו הם לוקחים. יש אנשים גדולים האלה, לא לוקחים מהם כסף. אנשים מוכרים. יענו, אם אחד יבוא לעשות להם משהו בחמם, במשהו, הם לא נותנים. אפילו ממשלה, אפילו חוכומה. הם היו ממשלה שנייה. חוכומה? כן, יענו, הם היו האחראים על העיר. נכון, יש משטרה ויש משהו, הם היו מפחדים מהם. המילה שלהם מילה, כי היו הם בסבא מהם, היו בממשלה מהם, היו בשופטים מהם, היו בעירייה מהם. איך אתה והם? איך אתה והם? אני הייתי נהג שלהם. שלהם? כן, אני נהג של המשפחה הזאת. אנשים הייתי לוקח, הולכים לקנות דברים, קונים מיהודי. לא קונים מערבי. קונים גרביים, קונים בגדים, קונים הכל. כמה היית? הייתי בגיל 17. אני כבר נהג, יש לי את הרישיון 58 שנים. 59 שנים, הרישיון שלי. 59 שנים. בשבוע יש לי הרישיון פה, שעוד של עיראק. אני כבר יליד 25. 78. הייתי נהג במכונאי, שם הנהג צריך להיות מכונאי. שם אין כמו פה לתקן, אתה נוסע מדבר, אתה נוסע יומיים, שם צריך להיות הנהג מכונאי, נתקע במשהו, תקף, ישר מתקן, פותח ומתקן. אני, הלך לי פיסטון בדרך, פתחתי את הקרטר, שלפתי את הפיסטון וחזרתי על 5 פיסטונים. אני השנה 1942. כן. 42. כן. אתה זוכר את השנים? כן. עכשיו מה, איך התחלת להבריח יהודים וכאלה? אני אסביר לך. לאט? כן. אז הייתי עובד אצל האנשים האלה, האוטו שלהם, והיינו נוסעים לסוריה. נוסעים מתי? בערב, בלילה. לא היה רחוק. היינו נוסעים לסוריה, שם היה סלמן אלוס, הוא לוקח את היהודים, היה לו קשר עם המשפחה הזה הערבים, היה מהם אנשים
אז היינו נוסעים, לוקח את 10 אנשים, 8 אנשים בפרייבט, והיה אחד מהאנשים שלהם נוסע איתי ערבי, והייתי, למה יכלתי להיכנס לסוריה? הדודות שלי, אחיות של אבא שלי, התחתנו בסוריה, בחמש שלי. ויש להם ילדים, ויש להם הכל. בן אחד, בן דודה שלי, בא לארץ, יהודה. אז עשו לי את התעודת זהות שלו, שמתי את התמונה וחתמו על זה, אני במקום השם שלי יהודה. היה לי תעודה סורי. שני תעודות, תעודה עיראקי, תעודה סורי. האוטו שלנו, עשינו לו טסט שמה, ויש לו כתוב דמשק. האוטו עיראקי. תעודות מזויפות, היה אז ששקלי שמה. כולם בכסף, היה דרק. במקום שוטר קוראים לו דרק. אז היה לי תעודות על האוטו ומספר דמשק או חלב. ככה היו עושים. ונותנים מספר, אני מגיע לגבול סוריה, אני שם את המספר, האוטו מן חלב. מספר חלב. האוטו עיראקי, שמים לו מספר של חלב, ואני יש לי תעודה סורי, ואני נוהג. תופס אותו שוטר, אני מראה לו תעודה סורי, וזה אנשים סורים. לא היה שואל, מתלבשים כמו ערבים, בדואים, והייתי מריד אותם. היה בסוריה, היה חאן של המשפחה, היה להם חאן כמו שבאים אנשים ערבים, שמים חמורים, שמים סוסים, ליומיים, מוכרים סחורה, שמים את הזה שלהם, יושנים בחאן. זה היה חאן של המשפחה. של בעלה לדודה. עכשיו, הם ידעו שאתה מעביר יהודים. אף אחד לא ידע, רק היה יהודי אחד ממוסל, שמה, אדם גדול, מנשי ברוך, אבו יונס. היה לו אישה, איזו אישה טובה, גם כן, משפחה טובה. הוא היה עזר ליהודים הרבה, היה בזמן השושקלי. היה משלם כסף מהכיס שלו באמת להשיא להם תעודות. להשיא תעודות, שולח אותם לארץ. לא לפני הרבה זמן נפטר. אשתו לפני 10 שנים בערך, סדיחה, נפטרה. היה להם בשוק הפשפשים, חנות היה אשתו. הוא שבא לכאן, לא שמו עליו, נתנו לו מושב, לקחו תמונות משלי ושלו, ושמו בסוכנות. אז שבאנו, לא כמו שחשבנו שאנחנו יהודים, אז היינו בעיראק, לוקחים האלה, אני נתפסתי בגבול עיראק. רגע, לפני שנתפסת. אתה מעביר אנשים לסוריה. האנשים הם יהודים. יהודים, כן. מביאים אותם מבגדד. הבית של האוטו זה, איך קורא זה? ערבי. הערבי. כן, האלה המשפחה הגדולים. משפחה. כן. הם ידעו שזה יהודים? כן, הוא יודע, הבן אדם יודע. הוא לוקח. הוא זה שעשה את זה. כן, הוא שלקח. אתה רק היית נהג שלו. לא, אני נהג שלהם. למה הם לקחו אותי? למה? אם אני תפס בסוריה, יש תעודות. יש לי תעודה סורי, למה? למה הוא הערבי, מה אכפת לו להבריח יהודים? כסף. מסארי. מסארי לוקח. ורק הוא יודע שבאים לארץ. כן. אז היו נותנים לו, גם היה לו קשר עם נשי, עם אבו יונס, היה לו קשר. ונשי מכיר אותם בחוץ לארץ, היו שכנים, חברים. אז כבר הכרת מישהו מהארץ, כוחות הביטחון שלנו, היה כבר קשר? היו באים לשם, לסוריה. לסוריה, היו באים, היה אחד, קוראים לו דני, מיגור. מיגור היו באים יהודים. אדקס הזה שאתה יורד. מארגון? כן, ההגנה, העצל. כן, היו באים שם, והם היו לו, היה אחד קוראים לו אדקס, שאתה יורד מהדר העיר. הוא היה בתור צרפתי בסוריה, היה עושה כבישים, עושה זה קבלן, רק היה בתור צרפתי, הוא היה מפה, מישראל. שהיו באים היהודים לשם,
השליחים היו פונים עליו. למה? כי הוא פונים למנשי. מנשי היה לובש חטה ועגל ועבאיה, היה לו, הוא הולך עם רובה ברנו קסר, היה איש, אתה רואה אותו שייח ערב, הבדואים האלה, השייח הגדול, כמו אל-גזייל, הוא היה ככה בסוריה. אנשים אוהבים אותו, היה פורט כסף הרבה נותן, היה לו קשר עם שגלי, עם ראש הממשלה היה לו קשר, המשטרה, הכל היו קשר איתו. היה נותן כסף הרבה, מזמין אותם לאכול, לשתות, חברים, משחקים קלפים, ככה היה, קנה אותם. והם יודעים שבאים יהודים, אומר לו 10 יהודים, תן לי תעודות, נותן לו שמות, ערבים, עושה להם תעודות, הולכים לסוריה, מסוריה ללבנון, אנשים לוקחים אותם. מלבנון, באוטו לוקחים אותם, אנשים, גם בשלהם. לוקחים אותם ללבנון, מלבנון לוקחים אותם לראש הנקרה, ובראש הנקרה איפה הכובוס של חניתה. בוואדי עומדת הטקסי, עוברים את הוואדי, עולים לחניתה, באים לעכו, ישר. יום אחד אתה נוסע בגבול לסוריה? לא, בסוריה חוזר. חוזר מסוריה, מוציא התעודה לא נכון. תפס אותי משטרה, אני מסיר לו את התעודה. לפני שאני אכנס לגבול עיראק, למשל, כמו פה והרמזור, אני עומד, מסיר את המספרים, שאני מהגבול עיראק, נכנס לגבול עיראק, אני עושה, בגבול עיראק אני שם את המספרים של אוטו בעיראק. עשיתי את המספרים, קבלתי אותם, עברתי, היה אוטו מסלח, יקלו לו, אוטו של המשטרה, כמו שלנו, משמר הגבול. תפס אותי שוטר, אומר לי, בבקשה, תן לי ניירות של זה. היינו אני והערבי איתי, 2 אחים, אחד היה מחכה, נתנתי לו את התעודה שלי, אני מסיט לו תעודה זהור, צריך תעודה זהור עם הרישיון. לראות לו, אני בדיוק עשה לי תעודה זהות סורי. אומר, אנחנו מחפשים אותך, שמענו ומחפשים אותך. ישר לקח אותי, אני והם. אני והם ישר מהמשטרה, לקחו אותנו לבגדד. היה להם משפחה משלהם, אחד, כמו שפה ראש המוסד. ראש המוסד, כן. לא דיברו קודם לראות, לקחו אותנו, למחרת בעיתון, תפסו יהודי, מרביח אנשים, מרביח זה, יתחילו בעיתונים, אז, מה לעשות, אם לא היו מפרסמים את זה, יכלנו להשיא אותנו, יכלו להשיא אותנו, האלה. רק ששמו בעיתון, והכל ידע, כבר לא יכולים. ונתנו את השמות שלהם שהיו גם כן באוטו, אז יכניסו אותנו לבית סוהר. ומה עשה? זה מהמוסד, הוא לא יכול 1-2 להעביר אותנו, אז לקחו אותנו אחרי חודש, לקח אותנו, היינו בעינויים, אני רק, הם לא. מה זה עינויים? עינויים, מרבסים. קשה? כן, המשטרה שם, מה היינו עושים בסוריה, לא מדברים. אמרתי לו, אני שם יש לי משפחה והלכתי לשם. והם מרביצים? מרביסים. חזק או זה? חזק, משהו, אז אחר כך, אחרי חודש, כתבו בעיתון שאני עומד לתלייה אפילו. עמדת לתלייה? כן, כן, היה בעיתון, לתלייה. יהודי וציוני, ציוני מרביח יהודים, הוא מה שכתבו. אתה ידעת שאתה עומד לתלייה? אני נמצא שם, אני לא יודע מה שקרה. רגע, אתה ידעת שהיית בדרך לתלייה? אני לא ידעתי, אחר כך ידעתי, העיתון. הכל נפתח. אני בבית סוהר לא יודע שום דבר. אז, הנה יש לך חשמל פה. אז ידענו שישנו
אמר, אין לכם מה לפחד, בבית סוהר, קודם היינו בבית סוהר, אחר כך עשה בן אדם סדור, יעבירו אותנו, יענו, כאילו שאנחנו מאישים הגדולים שיועיים, שיועי, כמו שאוהבים את רוסיה, משהו, עשה ניירות אחרות עלינו, אני והם, שאנחנו מסוכנים להיות בעיראק, אני נהג שלהם ואני הגדולים, יעבירו אותנו לנגרס סלמן, מנגרס סלמן נשארנו שם בערך חצי שנה, אחר כך יביאו אותנו ללקוט, בגדד ללקוט. בלקוט היה איתנו יהודי אחד פה גר, מנדל, הוא ואשתו, התחתן חדש, תפסו אותו לבנני, הוא היה לו ניירות לבנני, תפסו אותו, מה אתה עושה בעיראק לבנני, הוא התחתן, ואשתו שמו אותו באותו דבר, שמה, אנחנו באנו לשמה, הוא היה שמה, בלקוט. אז יביאו אותנו ללקוט בתור מעתקלים, יענו אחד, יסיעו אותו שיהיו מסוכן כמו פה, מביאים בלי משפט. מכניסים במקום. זה עדיין כלא. כמו כלא, אתה יוצא החוצה, יוצא שוטר אחריך. אתה יוצא בשבוע, פעמיים, 3 לטייל, שוטר אחריך. אתה מטייל בעיר, נפסמה. קוד קטנה הייתה. אז היינו אוכלים ושותים שמה, לוקחים לחודש 3 דינר. מי היה שמה? היה וזרה, זה וזיר נקרא שרים, היו גדולים מכל עיראק, מביאו אותם לשמה, מי שהמלך היו נגדו, היו מכניס אותם שמה, והגדולים במועתקל הזה. שפעם היו גדולים. כן, שם, כולם האלה, לא בבית סוהר, שמה. אז אנה היה מוסרף שמה כמו שמושל על העיר, מוסרף. אז מכירים אותו, אלה כולם גדולים, מודיר שרטה, חאקם, ספיר, וזיר, כולם היו שמה במעתקל. מי שהיה נגד המלך או נגד הזה, מכניסים אותו שמה, היה שיועי, ראו עניבה אדומה בפנים. אבל מה הוא עושה שם כאילו? זה אוכלים ושותים וזהו. כן, יענו. היה קשה שם או שקצת? לא קשה שם, שם בסוהר היה קשה. שם היה לא קשה, היינו לוקחים משכורת. היו משחקים קלפים, אז מה, היה שם מוסרף. אז מה עשו? היה בא בערב משחק עם את הקלפים, כולם גדולים היו, רק אני יהודי. אני ומנדל. מנדל לא ידעו שהוא יהודי או לבנני. אז אמרו לו, אסור לקחת מכתבים לשלוח. היו שמה, אסור לשים מכתב, לשים אותו בדואר, אסור. תופסים אותו עם מכתב, בעיות. אז אמרו לו, תשמע למוסרף, יש לנו ג'מיל הדה, נהג מנה. תיקח אותו נהג אצלך במוסרף, נהג. מה הוא עושה? זה יהודי, נהג. אני הייתי נהג שלו, שם, בתוך קוד. אתה יש לך מכתב, אתה נותן לי, שני יש לו מכתב. אני בא לאיפה שהיה מוסרפיה, שהיה יושב, משה לקוד. אני, כמו דואר יש לנו פה, אז אני שם 2 מכתבים פה, 2 מכתבים פה, ושולח להם. לא מחפשים אותי, למה אני נהג של המוסרף. המשטרה כבר לא אין, אני יוצא החוצה, אין שוטר אחריי. בלי משטרה, אני נהג כבר אסלו, זה מוסרף, הוא אחראי עליי. וזה ככה היה. בלילה אני יושב שמה, אצלהם, הוא בא, אני לוקח אותו לשם, משחקים קלפים, כולם היו גדולים, אוקם, וזרה, היו אנשים גדולים בממשלה. והיו במועתקל, אז אני הייתי נהג של המוסרף. הכניסו אותי אסלו בשביל להיות, וגם הייתי מקבל כסף. בתור נהג היה נותן לי 2 דינר, ו3 דינר הייתי לוקח מהממשלה. אני עשו אותי איש גדול. לא אמרו שמועתקל, סייאסי. עשו אותי איש כמו אלה על וזרה, וישבתי שמה 2.5, כמעט קרוב. מה היה? בן 22. כן. בן כמה אתה שם?
שם אני הייתי בן 25. 25? כן. יכניסו אותי שם, יצאתי משם, גם יש לי כסף. איך יצאנו? שם שמתחלף שר פנים, נופלת כמו שפה. הממשלה, לא הממשלה נופלת, האלה שרים, מחליפים שרים, אז שר הפנים יתחלף, יסיעו אותנו כולנו חוצה. כן. יצאנו חוצה, אני יצאתי, באתי הביתה. אחרי שנהיה שר אחר, יתחילו כל יום, אני צריך לבוא למשטרה בבוקר לחתום. רגע, אתה כבר חזר במוסול? במוסול. אני אבוא למשטרה לחתום. בבוקר, בערב, אני הולך, רואים אותי, ובלילה באים, דופקים בדלת, אני צריך לצאת החוצה, תראה אותי המשטרה. ואני חוזר ראשון. נשארתי איזה שנה. בדיוק, היה מפקד משטרה, שהיה במועתקד, נהיה מפקד משטרה במוסול. אלוהים גלגל אותו. אז אני לא ידעתי. מי אמר לי? הערבי אמר לי, וואלה, כמו מפקד המשטרה, אבו נזר, היה לו בן נזר, אבו נזר שם מדיר שרטה הון. ישר בבוקר, לא הלכתי לאף מקום. חיכיתי על יד המשטרה, מרכז אל-עם, הוא יבא לי שמה. אני רואה, הוא בא, אבו נזר, הוא אומר לי, אני מחפש אותך, בוא תיכנס. אמרתי לו, כך וכך העניין, אני נשאר כל יום, בלילה, ביום, באים המשטרה, מחפשים אותי, צריך לחתום. אבל עכשיו, אני אעשי כל הדברים, כמו שאני מדבר איתך, ישבתי אצלו, אמרתי לו, כך וכך העניין. הסברתי לו, לערבים מפחדים ללכת המשטרה, רק עליי, למה אני הייתי נהג. יסיעו אותי מזה, ואני הייתי נהג, אחר כך חזרתי אצלהם, התחלתי לעבוד אצלהם. כשהתחתנתי, הוא בא, הוא ואשתו, אשתו של מודיר שרטה, אני הייתי בא עם האוטו של המשטרה, של המשטרה עד לבית. המשטרה, שם את האוטו במשטרה, מפחדים המשטרה היו. למה אני נהג הייתי אצל הגדולים, והוא, אבו נזר, היה בא לפתש במשטרה, וידעו שכפר מודיר שרטה אל-עם, אני מכיר אותו, כי היה איתי בבית סוהר, במועתקל, מפחדים לדבר. הוא נתן הוראה לא לגשת, ובן אדם שנתן את ההוראה לקח אותנו, פטר אותו מהמשטרה ושלח אותו לעזאזל. כן. היה ככה בחוץ לארץ. היו אנשים הערבים, היו אנשים טובים. הנה, עכשיו, שאלו עליי בלונדון, אנשים מהמשפחה שלהם הרגו את ההורים שלהם, הבן שאל, אבא שלו סיפר לו לבן, אמר לו, יש אחד חלאווצ'י, היה נהג שלנו, הוא הלך לפלסטין, ואם הוא חי, אתה תשאל מי שבא בלונדון, יש עיראקים ויש ממוסול, תשאל מי שבאים מישראל לשם, תשאל אם אחד מכיר אותו, הוא חי או מת. תשאל, ואם אתה תצטרך משהו, תלפן לו, תדע איפה הוא, וזה, תשמרו אותו, יש להם כסף. ושאלו ואמרו להם, אני חי ויש להם מוסך, והילדים יש להם מוסכים, והכל מסודר. איפה הוא, בלונדון? בלונדון. איפה שעון? ביג בן? בקומה שנייה, על יד ביג בן יש לו מסעדה, לוקחת 500 איש. אנשים תיירים בהם מסלול לחול. קנה מסעדה. הוא אומר, הוא לא מכיר אותי, אמא שלו מכירה אותי. הוא נולד ב-51, ואני ב-50 יצאתי, הראשון. יצאתי, באתי לארץ מהעיר שלנו. אני ועוד 2 משפחות. באתי לארץ. באתי לשער העלייה, אחר כך לבית ליד, מבית ליד כמה זמן, לא הרבה, בא שושנה מזלינו, אמרה לי, אתה, העבודה שלך לא פה, העבודה שלך במפרז, אתה מכונאי, נהג שם המפעלים,
שם הכל, ואתה יכול לעשות מוסך, אתה יכול לעבוד שם, באגד, בסלל בונה, בסיוד מכני, וסדרה לי פה לבוא לקריית אתא. ואני באתי לקריית אתא, עולה הראשון. היה שריף על יד כדורגל בהתחלה. השריף הראשון שעשו אותו בלי גג. היה... אתה רחל ושני ילדים. אני ושושנה ואבנר. שושנה הייתה בת שנה ושנתיים, ואבנר בן שנה. והייתי פה, התחלתי לעבוד, עשיתי, קודם הלכתי ניירות, עשיתי. מה, ניירות? ניירות. ניירות? כן, אני מכונאי, עשיתי בחינה בסלל בונה, לקחו אותי נאס להם. נהג, קודם החלפתי את הרישיון, יומיים הלכתי, היה בשער ברחוב תל אביב, משרד הרישוי. לקחתי את הרישיון שלי, הוא אומר לי, אתה יודע לנהוג? לא, זה... להתחתן. איך זה עובד עם ההתחתנות? עם התחתנות, אנחנו רואים את הכלה, רואים אותה שהולכים לחתונות, עושים חתונות. עכשיו בוא נבדוק שזה קליט. עוד באים נשים להסתכל על החתונה, וכמה ימים, 7-8 ימים בטוב, וזה, מביאים את הכלה, משהו, שמחה, כמה ימים. אז רואים, בזה רואים את הכלה, אומרים להורים, ההורים הולכים לראות, ושואלים על הילד, משפחה, הם שמה מחפשים משפחות. המשפחה, איזה משפחה זה, איזה עבודה, זה, אנחנו, משפחה שלנו מוכרת. היה לנו מפעל של חלבה, ומוסל לא כמו קריית אתא, הבתים אחד מכיר את השני. להורים היה מפעל, ויודעים. חלבה ובונבונים וכל טחינה וכל היה שלנו בבית, עושים. ההורים גם עלו לארץ? כן, נפטרו פה. אז אמרו להם, הוא נהג. אמרו, שמענו שהוא נוסע בשבת. והדוד שלה ראה אותו בשבת שהוא נוסע, שהולכים לטייל בשבת, הולכים על נהר, הולכים זה. ראו אותי שאני נוסע, אמרו לו מה לעשות, הוא נוסע אצל הערבים, הערבים האלה גדולים, והוא נהג שלהם. הוא מוכרח לנסוע, לא יכול לא להגיד להם אני בשבת יושב. הוא נוסע, אנחנו לא יכולים עליו. אתם רוצים תתנו לו, אתם לא רוצים תתנו לו. קודם שתקו, אחרי שעשיתי את הערוסים לא יכולים עד, התביישו, לא כמו פה, מתחתן היום ואחרי חודשיים הוא מתגרש, שם עשו בושה. שם אחד מתחתן, אסור לו להתגרש, לא יפה. וזה ככה היה. אז הדוד שלה שבא אחר כך אמר באמת, אני לא ידעתי שאתה אדם טוב, יש לך לב טוב, ואתה איש, לא ידעתי, אני דיברתי עליך לא טוב, שרציתי שלא לתת לך אישה בתוכותי, בגלל שאתה היית נוסע בשבת, רק היה לך לב טוב. ואומרים עליך אנשים, אתה עשית עזרה, בשבת היית נוסע, אפילו אני שהיה דבר משהו על יהודי, הייתי אומר להם, כי הם היו בממשלה, היו משחררים אותו. אז ככה היו מתחתנים, לא כמו פה. לקח אותה, גר איתה 3 שנים, 2, אחרי חתונה, אחרי חודשיים 3, מתגרשים. מה יותר טוב, כמו שבעיראק? לא, שמה אישה מתחתנים, חתונה, זה לא כמו פה. מתחתן היום, אחרי יומיים מתגרש, מה זה פה? למה, מי מתגרש פה? הרבה אנשים מתגרשים. המשפחה שלך, מי? לא, אף אחד לא מתגרש, רק רואים, זה פה, זה בושה. תגיד, מה... אצלנו לא היה. מתי אתה פוגש את רחל פעם ראשונה? בחתונה? בחתונה רואים אותה, רק פעם ראשונה? רק פעם, לא מדברים. אסור לזה. בחתונה שאתה מתחתנים? לא, רואים אותה למעלה, מסתכלת על חתונה, רוקדים וזה. לא, אתה... אני רואה אותה,
היא לא, גם היא רואה את האנשים. אבל אתה פעם ראשונה פוגש את רחל. אני לא פוגש אותם מדברים. בכלל? בכלל אסור. עד החתונה שלך. עד החתונה. לא מדברים בכלל. בחתונה פעם ראשונה שלום נעים מאוד. לא, אפילו שלום לא אומרים. רק בזמן הקדושים עושים קדוש, ואחר כך אני בא אצלהם, שיושבים איתי, האמא שלה ואבא שלה. כולם יושבים מדברים. רק לבד אסור לשבת. ואחרי החתונה... לשאת איתי אסור. ואחרי החתונה, פעם ראשונה ביחד. פעם ראשונה ביחד, אחרי החתונה הולכים יחד. לא דיברתם אף פעם כלום, ואתם כבר נשואים. לא, אנחנו בחתונה מדברים, אחרי שעושים ערוסים מדברים. אני הולך אצלהם, היא לא באה אצלנו, אסור. רק אני הולך אצלהם ומדברים, ההורים שלו הולכים, בשבתות הולכים לשם, לוקחים מתנה, לוקחים טבעת לפעמים, לוקחים משהו, לוקחים לתת, ככה. קוראים לכלה שלי, אני משל עבדתי, ויש לי, קניתי לה טבעת, קניתי לה משהו שאני הולך אצלהם לשבת, לאכול, לשתות, לשב איתה. אני לוקח איתי משהו, זה לא ככה הולכים, יחב. אבל כל המשפחה שם. כן, אבא שלה ואמא שלה. אתה ורחל מדברים? מדברים, כן, רק על יד ההורים שלה, לא. אין, מורחק. היא יושבת שם ואני יושב פה. אז מה מדברים? מדברים על העבודה, מדברים על הלב, שם, על הבית, מדברים, ככה, על העולם, וזה מה שיש. אחרי החתונה. אחרי החתונה כבר אנחנו... לא, באותו בית אצלנו. מביאים את הכלה אצלנו בבית. מביאים אליך? עדיין אין בית לבד. אין בית לבד, אנחנו לא, אין כמו פה. שם מתחתן, יש לו חדר בבית, הוא גר אצל ההורים. יש לו ילדים. כל המשפחות ככה. לא, יום אחד זה... לא, אין דבר כזה. לא כמו פה. אסל חמתו, אסל בטיח. אין שם מתחתן, עובד, כולם בבית. בבית של הגבר? זה, כן. ילד אחד פה, ילד אחד פה, ילד אחד פה, ילד אחד פה. כולם עם ילדים וגרים ביחד ועובדים וכסף נותנים להורים. כן, מה אתה חושב? אבל עד מתי? עד מתי שיש לו ילדים, עד שנפטר אבא, האח הגדול תופס את המקום עבודה, וזה ככה הולך. חמולה בבית, אין לגור ביחד, לשאת, אין דבר כזה. יש אנשים שלמשל יש לו כסף, הולך בונה לו בית או מזכיר בית. אם יש ריב בבית או משהו, או אין מקום, הולך מזכיר לו בית. כל הזמן שיש לו בבית מקום יכול לגור, הוא בבית. אין בחוץ לארץ ללכת, והחמתה, ושם יש כבוד, לאיש זקן יש לו כבוד, לזקנה יש כבוד, לא כמו פה זורקים אותם. זורקים אותם בית חולים, זורקים אותם בית אבות, שם אין דבר כזה. שם הזקן יש לו כבוד, שואלים אותו, נעשה את זה, מה אתה אומר על דבר כזה, מתייעצים איתו, תמיד המיטה שלו נקייה, אפילו שישאר 20 שנה בבית הוא לא יכול לקום, רוחצים אותו, הכלה והאימא וכולם רוחצים אותו ומנקים לו ומשיבים אותו, גם הכלה וגם האחות וגם האימא וגם הסבתא וגם ככה אחד עוזר לשני. אז איך ההורים עשו בחירה טובה עם רחל? בטח. יצא טוב. משפחה טובה, אישה טובה, משפחה טובה. זה לא, שם לא מחפשים על יופי, מחפשים משפחה. אבל רחל, כן. משפחה טובה ואישה טובה. רחל טובה. אין כמו איש. אתה רואה אותי איך אני בריא וקם ועובד וזה. זה הכבוד לאישה. באשתי. רחל. היא יודעת, אתה אומר לה? כן. בלי רחל האישה יכולה לתת לגבר הולך עם מקלות, והולך עקום, הוא לא יודע את הדרך שלו איך הוא לא. אתה רואה אנשים, הוא הולך על המדריכה, פתאום אתה רואה אותו באמצע הכביש. זה מהדאגות, גם בבית, גם בעבודה. הוא בעבודה יש לו דאגות, בביתה יש ריב.
למה אתה לא עושה זה, למה אתה לא קונה זה, למה אתה לא מסיע אותי, למה אתה לא מפלן, למה זה שכנים יש להם טלוויזיה, תחליף את הטלוויזיה, הם קנו פריג'ידר, אומר לה יש לנו פריג'ידר חדש, תחליף אותו, זה כבר ישן. ככה יש ריב תמיד בבית. אצלנו המודל הישן אין כמו מודל 42, אז זה אשתי, אנחנו מודל הישן. מודל החדש היום לא שווה כלום. לא שווה, הילדים של ארץ ישראל לא שווים כלום. לא שווים. לא שומעים מההורים, רק הבית ספר מלמד לכתוב ולקרות. רק ההתנהגות והטוב בבית. זה הכבוד בבית. לאמא, לאבא, לדודים, לשכנים, הכבוד. אבל הנכדים שלך יצאו בסדר. ברוך השם, זה איך אני התנהגתי, הילדים מתנהגים כמוני, איך הנכדים מתנהגים אותו דבר. זה ככה צריך להיות. יש משפחות, אתה רואה עשירים, ויש ילדים אצלהם מדורדרים. חשיש, ומשיש, ובתי סוהר, וגניבות. לא שמים לב. אם האישה עובדת והבעל עובד ולילד לא שמים לב, זה לא טוב. צריך גם לשים לב לילד שבא בבית ספר, שיעורים, מהורים, מה אתה עושה, עם מי אתה הולך, עם מי אתה בא. הילדים היום ב-12 יוצאים איפה למסיבה? ב-12 מסיבה? בלילה? איך דבר כזה? אצלנו? הייתה יוצאת שושנה, אני אומר לה, ב8 את הביתה. ב8 ב10 עשו. ב8 את בבית. אבא לסינמה, הולכים לסרט. מתי יוצא הסרט? למשל, 10 הולכת עם האח, עם השכנים, נשים, האישה והילדים כמו הבנות, הולכים לסרט. מתי יוצא הסרט? למשל ב9, 9:15, 9:30, אתם פה הולכים ברגל. היה מכונות בקריית אתא, היה אמפיתיאטרון והיה למעלה. אם הילדים עושים בלגן, מה עושים? אין בלגן, אין בלגן. הילד היה, אני אחיה לבן שלי, פעם יביא אופניים. יביא חלק מאופניים, היו בים. אשכנזי אחד איתם היה, חבר שלהם, גנב אופניים, רכבו עליו והגיעו עד פה. אני רואה בן שלי יביא גלגל של אופניים, חדש. אבני איפה זה? קל מסעתי אותו. כשהוא זורק גלגל, עם ג'אנט חדש, אז היו אופניים בסי. אין אחד שהיה לו אופניים הרבה. כי האופניים היה כמו אוטו של היום. אני לקחתי את הגלגל, אמרתי לו לאבא, בוא תעלה איתי לאוטו, הולכים, תעזור לי באוטו, רוצים לעשות העברה. הוא עלה על האוטו, ישר למשטרת קריית חיים. אמרתי להם, הנה גלגל, הבן יביא אותו, הוא אומר מסע אותו, מישהו זורק דבר כזה, בבקשה אתם תשאלו אותו מאיפה, זה חדש, אף אחד לא זורק דבר כזה. עד ששאלו וחקרו, יסעו שהם היו בים בגליה, היה גליה אז קודם, היו הולכים לפמפם, בקריית חיים, פמפם, גליה, היה ככה. אני הייתי משאיר להם סינור של האוויר בחוץ, שינפחו את האופניים, 3, 4 על אופניים היו אחד קדימה, אחד על הכידון, אחד מאחורה עומד, 3 על האופניים. והמשטרה, אחד שורק, היו רואים אותה במשטרה, רק אין מכונות על הכביש. בלילה של שבת אין מכונות, גם לא היה מכונות, כולם הולכים באופניים וברגל. לפמפם, לגליה, היו מתרחצים שם. לא היה. הקולנוע היה למטה אחד, וכל עטה למעלה אחד. זה היה הקולנוע. והיה טיול לשבת פה במרכז, היה אריה, היה לו שריף בעמסה, איפה הרמזור בעמסה, שם אריה היה לו שריף, היה בקריית אתא. אברמסקי ובוי ופישר המכתר פישר המכתר זה עטה. כן, זה איפה ובוי וטבשניק
האלה היו, לא היה בתים הרבה, הכל היו שריפים. פה היה מחסום, פה, איפה הרמזור, שאתה הולך לכיוון הכדורגל, היה מחסום, צינור, מעלים אותו ומרידים אותו. והיה חדר אחד שם על יד הכדורגל, היה של ה-MP, של הבריטים. כשבאנו לכאן לא היה דברים, היה ביארה של אברמסקי, היה לו פרדס, והיה לו באר שם, ולא היה מים אפילו פה. מים לקחנו מאברמסקי, מהבאר. וזה... בוא נספר את הסיפור על יחיאל חולה. מתי זה היה? חכה, קודם על המעברה, כי כשבאנו בשנת 50 היינו בשערי עלייה, ועכשיו קוראים לה? בית ליד. לא, שערי עלייה. זה פה בחיפה. כן, בחיפה. ואחר כך היינו כמה זמן בבית ליד. אני רק לראות שזה מחליף, בסדר? כן, היינו בבית ליד ונתנו לנו אוהל של בן אדם אחד. נכנסה רק מיטה אחת בתוכה. והיה גשם שוטף, ממש גשם חזק. ואנחנו 4 על מיטה, שרה, וכולם יודעים מה זה מיטה של בית עולים, מיטה שרה. 4 אנשים או כל? 4. עד ג'מיל? כולנו על אותו מיטה, כי נתנו לנו אוהל כזה קטן. ואני ישנתי ככה, ואבנר היה בן 8 חודשים. ונרדמתי, נפל לי מהיד. אני התעוררתי, הילד איננו. אז חיפשתי בשלוליית המים. במים? על ידי, כן, ומצאתי אותו. ירדתי לו את הבגדים. עטפתי אותו במה שהיה על ידי, אין לי אור, אין לי כלום, אין לי שום דבר, אפילו נר לא היה לי. עד הבוקר. אחר כך ג'מיל הלך להביא אוכל, ראה שושנה ארבילי, היא שכינה שלנו מחוץ לארץ. אז הוא אומר לה, תגידי, מה החיים האלה? אומרת לו, אתה יודע מה? אני שולחת אתכם לקריית אתא, כפר אתא קראו לה אז. אני אשלח אתכם לכפר אתא, שם יש מפרז, ויהיה לך עבודה ויהיה טוב. אז הוא שלח אותנו לפה למעברה. באנו למעברה, אין אף אוהל, הייתה חגורה של נגיד 2 על 2, 2 על 3, משהו כזה. ואין כלום, לא מים, לא נוחיות, לא אף שום דבר. השאירה אותנו, באנו עם מצעית, זרקה אותנו והלכה. ישבנו, אז מה נעשה? עברית לא יודעים. לא יודעים עברית, אין בן אדם שתשאל אותו. ישבנו בשמש. פתאום לשעות הערב, במשאית, עם חלקים של אסבסטון, והם ידביקו את האסבסטון ככה, היה לו דלת, היה לו חלון, והלכו, וישבנו על החול. נחשים, עקרבים, לא חשוב, הכל היה. אחרי זה חודש וחצי, באו, עשו ביטון. אחרי כמה חודשים עשו כפר מדריכה, 2 אבנים ככה, 2 אבנים. היה מרחק, נגיד, זה 100 מטר להביא לי מים. יותר מ100 מטר ללכת לנוחיות. ואם היה גשם, הלכנו, נכנסה לנו הרגל בפנים, כי זו הייתה אדמה חקלאית, איפה שעכשיו כדורגל. מכניסים את הרגל, הנעליים נשארת, ואנחנו מציעים את הרגל, והם לא מצליחים להוציא את הנעליים, נדבקה למטה. בקיצור, היה נורא קשה. אני ילדתי את מאיר שמה. אחר כך עלינו לשיכון. בעלי אמר, אני לא אגור בשיכון. פה בקריית אתא? כן, קוראים לו עולה חדש. קניתי בשולם, מזומן. מכרת אחר כך? קניתי אדמה ופניתי. והוא לא רוצה לשבת בשיכון, אבל בינתיים נולד לי יחיאל. הוא יחיאל נולד במעברה? לא. יחיאל נולד במעברה? לא, בשיכון. שיכון. אז הוא נולד בשיכון, ואחרי 3 חודשים נולד ב-52. ואחרי 3 חודשים הילד יתחיל להקיא ושלשל. יחיאל. לקחתי אותו לרופא,
תקחי אותו לרמב"ם. לקחתי אותו לרמב"ם, יתשפזו אותו, ולא נותנים, אז לא היו נותנים האמא תיכנס לילד. היא תראה אותו רק מחלון זכוכית. הייתי כמעט כל יום הולכת. נשאר שמה איזה 5-6 חודשים. מה אם הילד יהיה טוב? מה אם הילד יהיה טוב? לא נותנים לי את הילד. באתי איזה בוקר, הילד איננו. חשבתי שיעביר אותו למחלקה אחרת, הלכתי לשאול אחיות, לא יודעים, הלכתי לשאול רופא, לא יודע. שאלתי פה שם, אני הקמתי להם צעקות שמה. אני רק ידעתי להגיד משטרה, לא ידעתי להגיד שום מילה עברית. שאני אביא להם משטרה. ואני ישבתי לרצפה והתחלתי להרביץ לעצמי, איפה ילד, איפה ילד, נשארתי שם עד הערב. וזה באמת, הרבצתי לעצמי, כל השיער שלי מרדתי. איפה הילד? בכיתי והמשטרה, וניגש אליי בן אדם אחד. אני יכולה להגיד שזה היה מלאך מהשמיים. הוא אומר לי, גברת, הבן שלך בשפת. אל תגידי שאני אמרתי, בשקט. מי זה? לא, זה שרי. אז אני אומרת לו, תראה, אני אנשק לך, באמת, התחלתי לנשק לו את הידיים. תן לי את הכתובת. אז הוא הולך, כותב הכתובת ונותן לי. כל הלילה אני יושבת ככה ובוכה, עד שנהיה הבוקר, יאללה לצפת. נסעתי לצפת, הלכתי לכתובת, דופקת בדלת, יוצאים לי 2 בחורות. ככה נראה לי דתיות, מבוגרות, ככה 40-50 כל אחד. מיד גברת, אמרתי לה, אני אמא שלי חייל חלוצי. אני באתי לראות את הילד, ומי נתן לך כתובת? ומי אמר לך שהילד פה? אמרתי לה, בית חולים נתנו לי כתובת. אז אמרתי לה, בית חולים נתנו לי. היא אומרת, זה לא יכול להיות שבית חולים נותנים לך כתובת. אני התווכחתי איתם על הדלת לפחות 2 שעות. אני התחלתי לבכות. מה זה הרגשתי? שאני כבר מאולפת. אמרתי לה, תשמעי, אני פה, אני לא אלך מפה. אם לא תתני לי לראות את הילד, כבר ידעתי, אנחנו כבר היינו כמעט שנה, יותר משנתיים כמעט בארץ. אמרתי לה, אם לא תתני לי להיכנס לראות את הילד, אני אלך לקרוא למשטרה. הילד פה, בית חולים נתנו לי כתובת. היא לא יאמינה בית חולים נתנו לי כתובת, כי הילדים האלה כנראה רצו אותם לקחת. בקיצור, היא נתנה לי. היא נתנה לי להיכנס ולראות את הילד, ואחר כך דיברנו יפה וזה, והלכתי הביתה. אחרי זה שבועיים אמרו לי שבחיפה נותנים גרבי ניילון במנות. לקחתי 4 כרטיסים שלנו, עמדתי יום שלם בתור, נתנו לי 2 זוגות גרבי ניילון במנות עם הכרטיסים, לקחו לי בולים של גרבי ניילון. הלכתי, נתתי לכל אחד, זה היה משהו גדול. מי היה יכול להשיג דבר כזה? אז כל פעם שאני נסעתי לשם, לקחתי להם משהו. נשאר שם איזה 3 חודשים. אני אקח את הילד אסור, קח את הילד אסור. ראית אותו בעיניים? כן, בטח. כל פעם שהלכתי, ראיתי אותו, נשקתי אותו. ואי אפשר לקחת אותו? אי אפשר לקחת אותו. ואחרי פעם שהלכתי, אמנם נשחטתי אותם, והתחילו לדבר אליי יפה, תגידי את האמת, מי נתן לך את הכתובת? אמרתי, בית חולים נתנו לי. מישהו מבית חולים, אני לא מכירה. רופא, אח, אני לא יודעת מי זה. לבש בגדים, לא לבש בגדים של בית חולים. אני אמרתי להם ככה. בקיצור, הלכתי לבית חולים, הם נתנו לי פתק, שאני ידעתי את המקום, ואני מאיימת עליהם במשטרה. נתנו לי פתק, ונתנו לי את הילד הביתה. הלכתי לבית חולים, לקחתי את הפתק שלהם, נתתי לבית חולים, בית חולים נתנו לי משחרור. ולקחתי את הילד הביתה. כמה זמן? 3 חודשים? כמעט 6 חודשים היה בבית חולים ו3 חודשים בצפת. וכמה הוא כבר? 9 חודשים. 9 חודשים. חודשים היה אצלהם.
אז 9 חודשים או שנה? היה אצלהם, ולקחו אותו בין 3 חודשים. ומי עוזר לך? את לבד? מה? כל הבלגן הזה? כל הבלגן, כל הילדים, גידלתי, אבא עבד בחוץ ואני לבד. אני בית חולים, אני בית ספר, אני בגן, אני בהריון, אני בבית חולים ללידה, לבדיקות, הכל אני. פעם אחת הלכתי לקופת חולים, פה עוזיאל, בקופת חולים שלנו. בדרך, אני בהריון ויש לי ילד בעל הכתף. והילד יתחיל להתעלף לי. ואני דופקת בדלת של בחורה אחד, על הדרך שלי. ואני אומרת לה קצת מים, מים, מים. אמרתי, לכי. איפה זה? לכי. פה בקריית אתא. לכי. לא נתנה לי טיפה מים לילד. ואנחנו, סחבתי אחד בבטן, אחד על הידיים. וככה גידלתי אותם. אני בבית ספר, הולכת לאספת הורים, ספרים. לא היה כמו עכשיו שהייתי מוכרת את הישן. היה נורא קשה לגדל ילדים. לא היה אוטו בבית. אחרי שבאנו לכאן, בנינו, בניתי אוטו. ג'מיל מקודם, על החתונה, על איך מכירים. אז אין דבר כזה כמו פה, אמרתי לך. לא, אבל בחתונה רואים, עושים חתונה. מתי פעם ראשונה דיברתי עם ג'מיל? אחרי הערוסים. אחרי הרוסים. רק אחרי הרוסים? כן. וגם כן, אחרי זה חייתם ביחד בבית? לא, עם ההורים. כן, אני עם הולך ההורים לסיים. שלו. ג'מיל, אילה יסאלק עוד. ואני הסברתי לו. בסדר. שנינו נדבר ושנינו, הכל של שנינו כבר לא יצא, לא זה ולא זה. ויצא בסדר? מה? יצא בחירה בסדר? תודה לאל. בכל דבר יש ככה וככה. כי הוא אמר בסדר. לא, מאיר בא תודה לאל. בשבילו כן. כן. בשבילי היה קשה לגדל את אתה הולך הילד. להביא את הדברים? נורא קשה. הייתי, אתה סגרת, כן? אני הייתי מכבסת ביד. הייתי סורגת להם, הייתי תופרת להם. היו יוצאים, לא יודעים מאיפה אני קונה את הבגדים. הייתי תופרת ביד. לא היה לי מכונה. עושה תפרת מכונה ביד. איפה הזמן? כי כל לילה עבדתי עד 1 בלילה. וקמתי בבוקר, עבדתי בגינה, גידלתי כל מיני ירקות. עגבניות, מלפלון. כן, והיה לנו עץ באמת. וחלפתי אותה, עשיתי מזה גבינה ולבן וחלב, והכל היה מספיק. וגידלתי פה עגבניות, גידלתי ירק, כל הירקות, שועית, פלפלים, חצילים. היה לנו הרבה עצים, בין העצים הייתי עושה ערוגות קטנות. אפילו בוטנים ותפוח אדמה עשיתי. עבדתי די קשה, הייתי כל יום ישנת ב1, ב2, תופרת, מנקה, מסדרת, מכבסת, שאני אהיה פנויה קצת לילדים בבוקר. אבל ילדים יצאו בסדר. ברוך השם. יצא לי, מה זה, מזל. מזל, מפעל הפיס גדול. אמרתי לך, זה לא הכי מפעל הפיס יצא לי, תודה לאל. הילדים שלי יצאו, כל אחד בבית שלו, כל אחד בעבודה שלו, כל אחד בדרכו, ותודה לאל. כולם בסדר, וקיבלנו חתן, משהו. אני רוצה לשלכם עכשיו. בואו, תגידו משהו לנינים. לנינים, בברכה, אינשאללה, נחיה ונזכה לבר מצווה שלו ולחתונה של הנינים. אבל שירבו ושיתחתנו כל הנכדים שלי, ושיהיה לי הרבה נינים, ושאני אזכה לראות את השמחות שלהם. ושיהיו בריאים ואורח חיים באושר ואושר. אמן. אבל אם הוא צילם אותו, בשביל מה תקליט? מוזיקה, בערבית. עכשיו אתה שם, בוא תסביר מה אתה שם. כן, נשים אותו ונראה איזה... לא, אל תגיד, קודם יראה את ספר. נראה מה הוא שם קודם? כן, הוא רוצה לראות.
זה כביש, זה כבישים. אני מתה על הנכדים שלי. עכשיו אני שם תקליט בערבית. בערבית מלבנון. רגע, מלבנון, היא רגע. הביתה. מה זה בלי חשמל? זה רק ככה. כן, על הכביש. על הכביש זה. כן, כבישים. זה של קודם, בשנת 50, 60, לא היה אז, היה רדיו קטן, הרדיו האלה, אחר כך יצאו, לא היה טלוויזיה. והיה הפטיפונים האלה, לא היה כמו היום טלוויזיות, היו לפי זה תקליטים של קודם, וזה זמר מלבנון, איליה ביידה. הנה, עכשיו תשמע אותו. اللي هي بس. זה המוזיקה שאתה אוהב, נכון? זה... فرشي شاطر شرطه وبسبيك مقليد كل حي وحي שיר כל השיר במזכיר. حبي جميع الكائنات مليانة من المرشد Thank you.
אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך, ואיתם אפשר לצעוד. החלטה. כנגד 7 כוכבי הלכת הסובבים ביקום, בחרה הוועדה ב7 מן הטובים שבאנשינו. ברשותכם, אזמין אותם אחד אחד אל הבמה. ראש העיר יעניק להם תעודות הערכה, שי צנוע ותעודות המעידות על רישומם בספר הזהב של הקרן הקיימת לישראל. ראשונה חביבה תעלה לבימה הגברת רבקה בן יהודה. רבקה נולדה בשנת 1917 בקובנה שבליטא. היא גדלה בבית ציוני מסורתי, למדה בבית ספר עברי והייתה חברה בתנועות השומר הצעיר ומכבי. אני מתכבדת להזמין את יקיר העיר מר אשר גלר. סעינה תפילה. לחן רודניצקי ולאורן. אנחנו נמשיך ונזמין לבמה את יקיר העיר מר ג'מיל חלוצי. ג'מיל נולד בשנת 1925 בעיר מוסול שבעיראק. עם סיום לימודיו החל לעבוד כנהג אצל משפחה מוסלמית עמידה, עבודה שאפשרה לו לסייע בהברחת יהודים מעיראק לסוריה בדרכם לארץ ישראל. כשנתפס, עונה ונידון למוות, מעסיקיו הערבים הם שהצליחו להצילו. בשנת 1950 עלו ג'מיל ובני משפחתו ארצה והגיעו למעברת כפר עטה. כאן ניצל ג'מיל את כישוריו ועבד כמכונאי רכב בצבא וכנהג בסולל בונה ובבית חרושת עטה. גם היום הוא ממשיך לעבוד בתיקון פנצ'רים לצד פעילותו הציבורית. הוא עשה רבות למען בתי הכנסת לעולי מוסול ולעולי סוריה, נהג בהתנדבות ברכב החבר'ה קדישא במשך מספר שנים ונוהג לתקן תקרים ברכב צבאי ללא תשלום. מזה 25 שנה הוא אוסף מתנדבים נוספים ויוצא עמם כל שבוע לסעוד חולים בבית המרפא בקריית בנימין. לג'מיל ולאשתו רחל 6 ילדים, 21 נכדים ונין אחד. אני מתכבדת להזמין את נעים נולד ב-1928 באנה, היא נהרדעה שבעיראק. הוא החל ללמוד, אך עד מהרה יצא לסייע לפרנסת המשפחה כרוכל. ב-1948 התגייס לצבא העיראקי, שירת 3 חודשים והשתחרר תמורת כופר. עם שחרורו עברה המשפחה לרומדי, היסורה, ממנו עלו ארץ מוצרים אלה בהנחות גדולות למשפחות נזקקות, ולבית התמחוי של חב"ד לו הוא מסייע גם באיסוף כספים.